שלום וברכה, אני עומד להציג בפניכם בניית אתר אינטרנט בחינם. פשוט וקל, נכנסים לבכל מכל כל, שזה bmcall.co.il. נכנסים פה להורדות, נכנסים פה לאתרים ולבניית אתרים בחינם. קופצים כאן ונכנסים לסמל הזה או לפה, קופצים, נפתח לנו עמוד חדש, בוחרים איזה דומיין אנחנו רוצים. אני בונה פה בית דף יהדות, Jewish Home, ככה אני רוצה לקרוא לו, Jewish Home, זה C1F, ככה זה, עושה לו Register, והוא כותב לי שזה ניתן, ואז לוחץ Register Now, ונכנס לעמוד הזה. מה שיש לעשות פה בפשטות זה לבחור את ה-Free Hosting Plane, ולהמשיך הלאה ל-Continue. לא להסתבך פה עם כל מה שיש פה, זה סתם מיותר. וממלאים פה פרטים. נכתוב פה הבית היהודי, בעצם זה באנגלית אולי, Jewish Home Company, לא צריך. אימייל, טוב, את האימייל שלי, חידושי תורה gmail.com, פסוורד לא מגלה, כן, אדרס, טוב פה 9 בעל נס, סטייט ונתניה, סטייט לא צריך, זיפ, ומה עוד? שזה קאנטרי זה IL זה ישראל, פון לא צריך, אני מסכים. ואז לוחצים פה על העיגול הפתוח, איפה שיש עיגול פתוח, במקרה זה אומר לך loading, continue. בוא נראה, יש בעיה עם ה-state. טוב, state, נרשום פה, נדע שיהיה אחד, מה זה אומר, state IL, עוד פעם בעיגול הפתוח, continue. צריך להגריא, אתם רואים כמה דברים, continue, free domain, זהו. צריכים לשמור את זה, זה הקליינט האינדי, צריכים בשביל ההמשך. ומה עוד הם רוצים? זהו, רק בואו נשמור את זה, שלא נאבד את זה. מעתק, נשמור את זה באיזה מקום בינתיים, נשים את זה פה, שלא נשכח את זה, והולכים לקונטרול פאנל, כן, ואז פה את הפרטים שאנחנו צריכים, אז שמרנו את זה כאן. בואו נראה, הקליינט עדי זה קליינט אחר, והפסוורד אני לא מגלה, ועושים לוגין. אוקיי, please activate your account. מה שנשאר לעשות זה, אתם תקבלו באימייל הודעה, פשוט צריכים ללכת לשם ולאשר את זה, ואז אפשר להיכנס לפאנל של הזה ובונים אותו. אני אעשה עוד סרטון איך בונים את זה בדרך הפאנל בהמשך, כי פשוט לא יכול להמשיך עם הסרטון. תודה רבה בינתיים.